כתוב בספרי תלמידי הבעל שם טוב, הצדיקים כותבים, שמשה רבנו בהר סיני השיג השגה מאוד מאוד עמוקה. הוא ראה, משה רבנו למד את התורה, אבל אמרנו קודם, הוא למד תורה שנקראת תורה עתיקה סתימה. מה זה תורה עתיקה סתימה? זה תורה של עולם האצילות. ובאלף השביעית שיבוא משיח צדקנו, נזכה ללמוד את התורה הזאת. התורה הזאת מגלה את כל הסודות ואת כל הדרכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הבריאה. אז אנחנו נבין את הכל, נבין למפרע כל מה שעבר עלינו בכלליות, בפרטיות, הכל הכל יתגלה לכל אחד מאיתנו בתורה הזאת שתתגלה בזמן הגאולה. ומשה רבנו קיבל את כל זה. אחד היסודות שמשה רבנו קיבל שמה, זה נרמז, כל העניין הזה נרמז במדרש, מדרש רבה פרשת בראשית. אומר המדרש שם, המדרש אומר, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מה עשייתו של הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבם. הקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבם. מישהו שמע, אתה רוצה להחריב, אז בשביל אתה בורא, בשביל אתה בורא עולמות, בשביל להחריב, אתה בורא עולמות בשביל להחריב, בשביל מה אתה בורא את העולמות? דבר נוסף, אחרי שהוא מחריב את העולמות, מה הוא עושה? אז הוא ברא עולמות, והוא מחריב את העולמות. מה עושה הקדוש ברוך הוא אחרי שהוא מחריב את העולמות? זה לא כתוב במדרש. אומרים, המפרשים של המדרש, אומרים, מה הקדוש ברוך הוא עושה אחרי החורבן, אחרי שהוא מחריב את העולמות, מה הוא עושה? הוא בורא את העולמות עוד פעם. ועוד פעם מחריב אותם, ועוד פעם בורא אותם מחדש. לכאורה זה צריך להבין. וכי חס ושלום, מה, לקדוש ברוך הוא משעמם? מה זה בורא עולמות ומחריבם? ואחר כך, אחרי שהוא מחריב אותם, עוד פעם בורא אותם ועוד פעם מחריב אותם. מה זה כל המדרש הזה? מה המשמעות? אנחנו צריכים לדעת שדברי חז"ל, דברי חז"ל במשנה, בגמרא, במדרשים, בזוהר הקדוש, אומר התולדות אהרון, רב אהרון מהשומרי אמונים, אז הוא כתב ספר שנקרא שומר אמונים. הוא כותב שמה, רב אהרון כותב, שאנחנו צריכים לדעת שכל מילה, כל מילה, כל אות, בגמרא, במדרש, בזוהר, במשנה, בברייתות, כל מילה ומילה וכל אות ואות, אין סוף סודות יש בכל מילה של חז"ל. חז"ל, היה להם כאלה השגות, הם היו בעלי רוח הקודש, שאין כזה דבר לכתוב דבר אחד שהוא מיותר. זה לא חוכמה של בן אדם, הם לא היו חכמים. הם היו בעלי השגות אלוקות, בעלי רוח הקודש. אז גם המדרש הזה, שהקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבם, צריך להבין. זה לא, צריך להבין את עומק הדברים. מה לקדוש ברוך הוא לברוא עולמות ואחר כך להחריב אותם? חס ושלום הוא משחק. אומרים, מסבירים המפרשים, שפה מסתתר פה יסוד מאוד גדול בבריאה. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם יצר טוב ויצר רע. הבחירה, שיהיה בחירה, שיהיה עבודה לכל יהודי. במדרש הזה מתגלה דרך התיקון, שאי אפשר להגיע לדרך התיקון, שכל אדם, כל אחד, בכל אחד מאיתנו, יש לנו ברוך השם יצר טוב. אנחנו אומרים את זה בבוקר, אלוהי, נשמה שנתת בי, תאוריי, זה הנשמה האלוקית, זה היצר הטוב שבתוכנו. אבל, כידוע, היצר הטוב הזה התלבש בתוך נפש בהמית, והנפש הבהמית בדיוק רוצה הפוך מהנשמה האלוקית. והיצר הטוב רוצה הכי טוב, והיצר הרע רוצה הכי רע. וכל המלחמה שלנו בעולם הזה, זה בעצם העבודה, המלחמה בין הטוב ובין הרע. אומרים חז"ל, חז"ל גילו לנו סוד מאוד גדול. יש, על ידי שאנחנו לומדים תורה, זה שאנחנו מתפללים, עושים חסד, נותנים צדקה, אנחנו מתחזקים בטוב. אנחנו מחזקים את הטוב, אנחנו דוחים את הרע. אבל יש מצבים שאי אפשר בשום פנים ואופן, בשום פנים ואופן, לעקור מתוכנו ולברר את הרע ולהוציא אותו החוצה. יש מבחינות של היצר רע בתוך האדם, שכמה שאני אלמד תורה, וכמה שאני צעה, וכמה שאני אתפלל, לא יעזור בשום פנים ואופן להוציא את זה החוצה. אלא מה? אז איך בכל אופן מגיעים, איך מתקנים את הבחינות האלה של היצר הרע? אומרים הצדיקים שזה סוד המדרש, בורא עולמות ומחריבם. שכל אדם, עם ישראל בכלליות, וכל אדם באופן פרטי, חייב לעבור מדי פעם בפעם, הוא בורא עולם, ברוך השם, יש לו מהלכים, זוכה, דברים טובים. עושה דברים טובים, ברוחניות, בגשמיות, אולי הוא עשה מפעל חסד, אולי הוא תלמיד חכם, אולי הוא חוזר בתשובה, מזכה את הרבים, כל אחד לפי הבחינה שלו, בנה עולם. אבל חייב להיות זמן שהקדוש ברוך הוא ייקח את העולם הזה שהאדם בנה, מרים אותו באוויר, אומר, ראו, מתפאר בזה, עוזב את הידיים ובום, זה מתרסק על הרצפה. הכל מתרסק אצל האדם על הרצפה. וחייב להיות המצב הזה.
זה הסוד של בורא עולמות ומחריבם. העולמות שאנחנו בורים בתוכנו, נבנים בתוכנו, חייבים מדי פעם בפעם, כל אחד לפי בחינתו, לעבור את הריסוק הזה. מה הריסוק הזה עושה? הקדוש ברוך הוא לקח כלי מפואר. אדם ברוך השם, שנתיים לומד תורה, שנתיים עושה חסד. ברוך השם, פועל, עשה פעולות נפלאות. הוא שמח. לקח הקדוש ברוך הוא, לקח את הכלי הזה, את כל הפעולה הרוחנית שהוא עשה, עזב את הידיים, התרסק לרסיסים על הרצפה. מדוע הקדוש ברוך הוא עושה את זה? אומרים חז"ל, זה נלמד בלכות כלים טמאים. יש טומאה וטהרה, כלים. שיש כלי טמא, כלי חרס טמא, אתם יודעים איך אפשר לתאר אותו? שבירתם היא טהרתם. רמז על האדם. אומרים כל הצדיקים, זה רמז על האדם. מדי פעם בפעם, אדם חייב לעבור את השבירה הזאתי, בשביל מה? כי רק בדרך הזאת הוא יגיע לטהרה חדשה. יש, זה סוד. שהאדם יעבור שבירה, תראו, נראה, אם יחזיק מעמד בזמן השבירה, בסופו של דבר יגיע למדרגה של טהרה חדשה לגמרי. ואז הקדוש ברוך הוא יוכל לעלות אותו למקום חדש לגמרי, בורא לו עולם חדש, שעכשיו זה מתחיל דרך חדשה אצל האדם. כמה זמן? אולי שנה, אולי שנתיים, אולי חצי שנה. יבנה וברוך השם יעלה, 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 מה אחר כך יהיה? עוד פעם, הקדוש ברוך הוא ייקח את כל הפעולה שלו, יעזוב את הידיים וזה עוד פעם מתרסק. מה קורה בגיל מבוגר אצל צדיקים? אז אני אגיד לכם מה קורה. לא שזה יש דרך אחרת, פשוט התרגלו לזה. הם כבר רגילים לחיות עם זה, אז הם כבר לא מתפעלים מזה. כל ההבדל שכבר לומדים לא להתפעל מזה. כן, בסדר, חלק מהחיים זה להישבר. אז נשברנו, אם זה חלק מהמהלך של הקדוש ברוך הוא, אז זה הקדוש ברוך הוא יודע. אבל באמת לעמיתה אצל צדיקים גדולים, הם כבר עברו כל כך הרבה שבירות שכבר לא צריכים להישבר.